אל תסתכלו בקנקן אלא במה שבתוכו. אנחנו היום בבדיקה של קולט אוויר, מה שאנשים בחוץ מכירים כקומפרסור. אז הקולט אוויר הוא בעצם בלון שמכיל אוויר דחוס. הקומפרסור דוחס את הגזים בפנים. אני רואה עכשיו שהוא בלחץ, הוא בשש בר. הוא שנת 2015, אומר שאחת ל10 שנים במקרה שלו צריך ב-2025, שזה עכשיו, לעשות לו בדיקה הידרוסטטית, ולכן אנחנו נעשה לו בדיקה הפיט. אפשר לראות פה את הניקוז נוזלים, שיש ניקוז מפוקח, אבל מישהו שכח לפתוח את הברז. אז בואו נראה מה המצב פה. הרבה מים. שכל המים האלה, מעבר לעניין התפעולי שזה פוגם במילוי אוויר של כל הכלים וכך הלאה, זה פוגע בתוך הקולט אוויר בפנים. למעשה יש מים בפנים, יש קורוזיה, לאט לאט יש ירידת עובי דופן מהחלק הפנימי של הקולט, ואז ביום בהיר אחד הקולט אוויר, המעטפת הזאת, הבלון הזה מתפוצץ וגורם לפיצוץ רב נפחי ולתאונות מאוד קשות. ומבחוץ רואים שהוא נראה יפה והוא נראה חדש, אבל מבפנים, אם לא דואגים לנקז נוזלים, לאט לאט שוב יורד העובי דופן והוא מתפוצץ. אז אל תסתכלו בקנקן אלא במה שבתוכו. עכשיו אני עושה לקולט אוויר את הבדיקה לא הורסת, בעצם מדידת עובי דופן עם מד אולטרסוני. ראינו בעצם שהתופעה הזאת של המים זה גורם לירידת עובי דופן של 2/10 מהשנתון של הקולט. שוב, הקולט אוויר הוא בין 10 שנים, אז במקום להיות 5 מילימטר הוא 4.8 מילימטר. עכשיו חשוב מאוד להיות עם משקפיים בבדיקה הזאת ועם מטעמים באוזניים, כי אנחנו הולכים לבדוק את השסתום ביטחון, בעצם לראות שהוא לא תפוס והוא פורק. עכשיו אחרי שעשינו את הבדיקה הזאת, ראיתי בעצם שב5 בר הוא נכנס לעבודה, 7 בר, זאת אומרת שב7 בר הוא מפסיק את העבודה, וזה קולט אוויר שהבלון שלו בעצם מותאם ל10 בר עבודה. במהלך הבדיקה אני משאיר את השסתום ביטחון פתוח, והקומפרסור לא יפסיק לעבוד בגלל תקלה כלשהי, הכלי לא יתפוצץ. זאת אומרת, השסתום ביטחון יפתח את כל האנרגיה שהוא מכניס אליו. בנוסף אני בודק את המגן, יש פה מגן של הרצועה, שבמקרה ולא יהיה התאפסות של ידיים וכך הלאה, וכמובן כל הדבר הזה סגור בארון, ככה שאף אחד לא גישה לדבר הזה, מלבד כביכול אנשים מורשים והחזקה. ברגע שסיימתי וראיתי שהכל בעצם בטיחותי, בלי ליקויים ואין שום סכנה, אני שם מדבקה על פי חוק. החוק מאפשר עד 26 חודשים לתת תוקף לקולט אוויר. כמובן שכל קולט אוויר, לא משנה אם הוא במפעל או לא במפעל, על פי פקודת הבטיחות בעבודה צריך להיבדק. אני שם מדבקה שהמשתמש יראה מתי הבדיקה הבאה, זה על פי חוק. סמן לו בטוש על השעון לחץ את הלחץ העבודה המותר, וסיימנו. הכל פה בטיחותי ואפשר לישון בשקט.